בראש השנה אנחנו יושבים על השולחן לאחר תפילת ערבית של ליל יום הדין, יום ראש השנה. ואנחנו יושבים בשולחן ויש לנו את הסימנים, סימנים הטובים, הרימון ועוד דברים טובים שמסמנים ומסמלים לאדם שנה טובה ומתוקה בעזרת השם יתברך. אבל אני רוצה להתמקד על התפוח בדבש, אחד אולי הסימנים הכי מוכרים בתפוצות עם ישראל. לוקחים תפוח, טובלים אותו בדבש, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. ופעם חשבתם לעצמכם, באיזה דבש אנחנו טובלים את התפוח? אז אני אגיד לכם את מה שאתם בטוח יודעים. דבש דבורים. ואני שואל את עצמי, אם אנחנו מחפשים משהו מתוק, חסר דברים מתוקים? אם כבר אתה רוצה דבש, קח דבש תמרים, סילן, זה גם מתוק. למה דווקא דבש דבורים? מה מתייחד או מה מסתתר במנהג הקדוש בתפוצות עם ישראל? צריכים לדעת שמנהג ישראל תורה הוא. המנהגים של עם ישראל הם מיוחדים, הם קדושים, יש להם טעמים לפעמים גלויים, לפעמים נשגבים מבינתנו, וכולם קודש. אמר הקדוש ברוך הוא, מה ההבדל בין דבש דבורים לדבש תמרים? הרי אנחנו יודעים שדבש דבורים, אומנם הדבורה זה דבר תמה, יצור תמה, ואסור לנו לאכול אותו. אבל את הדבש אנחנו כן אוכלים. ואומרת הגמרא, מדוע אנחנו אוכלים דבש? הרי כלל בידינו, היוצא מן התמה, תמה. והדבורה זה יצור תמה שאסור לאכול אותו. אם כן, איך מותר לאכול את הדבש? התשובה היא שהדבש לא מתמצא מגוף הדבורה, אלא רק היא מאחסנת, שומרת אותו אצלה מהצוף של הפרחים, ולא מעבר לכך. לכן זה לא יוצא ממנה, ולכן הדבש מותר. מדוע במנהגי ישראל אנחנו רואים שנהגו לטבול את התפוח בדבש דבורים דווקא? אלא זה בא לסמל את האדם. דע לך, דבש דבורים שונה מדבש תמרים. הדבש של התמר הוא חלק בלתי נפרד ממנו. הדבש של התמר זה הוא בעצמו, זה חלק בלתי נפרד. הדבש של הדבורים זה חלק נפרד מהדבורה, לכן מותר גם לאכול את הדבש. אמר הקדוש ברוך הוא, דווקא בליל ראש השנה, שבו אנחנו מבקשים חיים טובים, שנה טובה ומתוקה. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, במהלך כל השנה, גם הטעויות, גם הקשיים, גם הנפילות שלנו, שראית, זה בבחינת דבש דבורים, זה לא חלק מאיתנו. בפנימיות שלנו, אנחנו חפצים ורוצים לעשות רצונך יתברך. וברגעים הללו, יש מעין קו זכות גדולה מאוד על עם ישראל. אבל עם מעט התבוננות, אנחנו מבינים את המשמעות של מנהג ישראל, טבילת התפוח בדבש. שנה טובה ומתוקה.